ב-2007 נתנו קרן בדלתון המאוד שותף, וב-2008 נתנו עוד קרן פה בגוש חלב. אז הסוביניון בלאן שאנחנו נטעם עוד מעט זה מהקרן בדלתון, והשאר זה מקרן בגוש חלב, שהוא קרן ייחודי פה באזור שמגדלים פה קברנה, מרלו, קברנה פרנק וקיברדו שירז. קרן שם יש לנו כמה נטעות. יש נטעה על מטר מרחק בין גפן לגפן שעושים ממנו את העיידה והרזרב, ויש הנטעה על מטר וחצי שזה הולך לקברנה הרגיל. קברנה פרנק יש לנו חלקה אחד שחילקנו אותה לשני חלקים, חלק על אדמה כבדה וחלק על אדמה פנים. זה נותן כל שנה טעם שונה בשני החלקות. יש שנים שערבבנו את היין ביחד, ב-2011 השארנו אותם, עשינו שני ינות. יצא אחד שהוא יין, אנדרי יסביר על זה, לא אני. אז הבציר אצלנו כל שנה עושים את הבציר שהענבים מגיעים להבשלה. פה יש דילמה לכל ינן מה לעשות, אני החלטתי ללכת לפי הבשלה, אז כשאני הולך לפי הבשלה, אז יש אלכוהול גבוה. בכל העיינות שלנו שתמו עכשיו זה 14.5 פלוס, גם 15, גם 15 פלוס, זה בגלל הבשלה. אם אני רוצה לוותר על הבשלה, אני יכול לקבל טעמים ירוקים. ביין אז אני נגד זה. כל אחד מה שהוא אוהב, מה שרוצה לעשות. מבחינת טיבולים לא נותנים לעיניו להתפרע מבחינת טיבול, עושים לו דילול אשכולות וגם דילול סרגים בהתחלה, מגיעים ל-800 קילו, 700 קילו, והעיידה מגיעים ל-600 קילו בחלקה על מטר. הבציר אצלנו הכל בציר ידני, וכל היין נכנס לחביות העץ. אני אישית עכשיו תטעמו את היין, אתם לא תרגישו בעץ, יעני שהוא משתלט על היין, תרגישו בנגיעה של העץ, אולי טיפונת יותר, לפעמים מסוג לסוג משתנה. תמיד יש לי פה חביות שהן משנות, שהן איזה חבית מהעץ משתלט על היין, מעביר את זה לחבית משנה יש לנו. כשאני עושה את הבלנדים פה, הבלנד או הענבים עושה את הבלנד, ואחרי זה מחזיר אותם, מעבירים את החביות לעוד כמה חודשים. כל היין, מתקביקים אותו ללא סינון, זה נשאר אצלנו שנתיים לפני השיווק. שנתיים פלוס, תלוי בסוג. יאללה, שאלות. אני הסברת. עיידה. תגיד עיידה, מה זה? זה ארון צרפתי, זה של כמה יצרנים. לא יצרן אחד. למשל בואו ניקח פה שלושת החביות למטה, עולם של חברה שקוראים לה גמבה, זאת הסדרה הגבוהה שלהם. אז כל חבית פעם היה שנה, אותו יין נכנס לשלושה חביות, חבית אחת נתנה טעם חבל על הזמן, אחד אני לא אשתמש בה יותר, כבר הוציתי, ואחד היא בסדר. אז זה תלוי כל יין איך מתפתח. طيب מה? החבית אני לומד אותה, אני לומד על חביות, אני כל שנה מכניס יצרן אחד, מביא חבית, לומד עד שהגעתי עכשיו למצב שאני אשתמש בשני סוגים של חביות, של הגמבה, איפה יושב אנדרי ממש החבית מלמטה, היא חבית מצוינת, ובחביות של סילבר רוזר. אפשר להשתמש בהם באיזה משהו? 5-6 שנים, תלוי מה אתה רוצה מחבית. אז עכשיו, מהיום והלאה, החביות אצלי יהיו הגמבה ההיא וסילבר. מה עם הפלפל? איזה פלפל? גמבה ופלפל, אני אומר. כן, אבל לא ירוק. לא, רק אדום. כן. אז זה חביות, חביות לומדים את זה. אי אפשר להחליט מההתחלה אני רוצה רק בחבית הזאת. אולי היין לא יתאים. רג'ד, מה יש לנו בחביות פה? פה הכנסנו לפני שבוע ל10 ימים בציר של 2015
שהיה מבחינתנו, מבחינת היגב, היה בציר בעייתי. בשנה שעברה קיבלנו מכת ברד חזקה בפריחה, אז לא היה לנו יבולים, לא הרגשנו שהיה בציר בכלל. רוב החביות, מה שאתם רואים פה, ריפאנו לפני 10 ימים, יותר מ-40%, 50% הם ריקות, ניכנס בהם יין עוד כמה חודשים חדש. אז ב-2015 לא יהיה לנו יין הרבה, יהיה כמה. כי בג'סקאלה אני לא קונה ענבים, לא מוכן לקנות ענבים מאף אחד. או שאני עושה יין מערבים, מה שיש לנו, שאנחנו שולטים בהם, או לא עושים בכלל. השנה שעברה הייתה שנת שמיטה, לא הייתה בעיה של ענבים בכלל בכל הארץ, בכל האזור. אבל ההחלטה שלנו הייתה לא לעשות. או שנעשה מהכלב שלנו אותו טעם, או לא, אז החלטנו לא לעשות בכלל. למשל בקברנה 6 חביות, 7 חביות, כל החביות עמדות פה, מה שאתם רואים 15 חביות, 14 חביות. השאר ריק. איזה שמרים עובדים? בשביל לעשות את התסיסה? בשמרים אני עובד עם 2 שמרים. עובד עם שמר שקוראים לו D254, ועם השמר שמשתמשים פה לתסיסות התקועות, אבל זה אני משתמש פה עם ההבשלה הגיעה ממש למספרים גבוהים בברקס, ביחידת המדידה של הסוכר בעיניו, שזה לפעמים הגיע ל-27, 28, אז יש פחד להשתמש עם D254, אז מוסיף השמרים החזקים מההתחלה. יש חלק שלא מסכים איתי, אומרים אתה חייב להוסיף את זה באמצע. ניסיתי את זה כמה שנים, זה גם נתן ארומה טובה, הכל. השמרים עושים את העבודה בסופו של דבר, כל אחד לא יכול להוסיף טיפונת מפה, פחות מפה, אבל בסופו של דבר זה אותה עבודה. בלבן וביין לבן וברוזה אני לא משתמש בשמרים בכלל. זה הבינו את היין הלבן, זה לא יין, זה עדיין מיץ מזמון, פצענו את הלבן. זה מחר לפעם ראשונה ייכנס לחבית העץ, כל הזמן עשינו בלי חבית. וזה התחיל לצוץ לבד תוך 4-5 ימים, בלי שמרים בכלל. גם הרוזה. הרוזה איזה ענבים? הרוזה אנחנו עושים את זה מקברני פרנק 100%. עשינו כמה ניסיונות לפני כמה שנים, ב-2010 זה הרוזה הראשון שהוצאנו. אז עשינו ניסיונות מקברני, מרלו, משירז, ערבובים, בסופו של דבר החלטנו ללכת רק על קברני פרנק. וזה אנחנו עושים כל הזמן. והרוזה שלנו לפני הבקבוק בכמה שבועות, מכניסים אותם לחביות ישנות, חביות ישנות, כל הרוזה. הוא מקבל נגעה די קטנטונת, עם טעם טוב של העץ, ומוצאים את זה. בין 3 שבועות לחודש, לא יותר. מתחיל לטעום? יחד.